שלום. בסרטון הקודם למדנו מהם הרכיבים הקשירים היטב, או בקיצור רכיבי הקשירות, מגרף מכוון. בסרטון זה נלמד כיצד לפרק גרף מכוון נתון לרכיבי הקשירות שלו. האלגוריתם שנתאר לפירוק גרף מכוון לרכיבים הקשירים היטב שלו מתבסס על אלגוריתם הסריקה לעומק. בפרט הוא מתבסס על ההבחנה הבאה. אנו טוענים שהפונקציה explore-gv העומדת בבסיס אלגוריתם ה-DFS עוצרת לאחר שכל הצמתים שעליהם קיים מסלול מביא זכו לביקור. חשוב להדגיש שבמילים זכו לביקור אנו מתכוונים לכך שהם זכו לביקור בזמן כלשהו בטרם הסתיימה קריאה זו של הפונקציה. כלומר, הם זכו לביקור או במהלך הקריאה הנוכחית של explore-gv, או במהלך קריאות קודמות של explore שהחלו מצומת מקור אחר. כדי להוכיח את הטענה, יהיה לנו להוכיח שני דברים. ראשית, שעד תום ריצת הפונקציה הזו נבקר בכל צומת שאליו קיים מסלול מביא, ושנית, שלאחר שכל הצמתים האלה יזכו לביקור, הפונקציה תעצור. יהי U צומת אליו ניתן להגיע מביא, ונניח שהמסלול המוביל אליו הוא V, U1, U2 וכך הלאה עד ל-UK שהוא U. באיור שלפנינו K שווה ל-4. נוכיח את החלק הראשון בטענה באינדוקציה על אורך המסלול K. אם K שווה 1, אז U הוא צומת שיש אליו קשת מביא. מכיוון שהלולאה בפונקציה עוברת על כל הצמתים עליהם יש קשת מביא, אז מובן שהפונקציה תבקר בשלב כלשהו במהלך ריצתה גם את U. נניח כעת שהטענה נכונה לכל הצמתים שיש עליהם מסלול באורך קטן או שווה ל-K-1, ונראה שהיא נכונה גם לצמתים עליהם קיים מסלול באורך K. יהי U כזה צומת, ונניח שהמסלול אליו, כפי שכבר סימנו, הוא V, U1, U2 עד ל-UK שהוא U. כפי שכבר גרסנו, הצומת U1, שהוא שכן מיידי של V, יזכה לביקור. כלומר, בוצעה קריאה של explore-g U1, אם במסגרת הקריאה הנוכחית של explore-gv, או במסגרת קריאה קודמת מצומת מקור אחר. בדוגמה שאנו רואים כעת, יש ל-U1 שני צמתים שמהם יוצאת קשת המכוונת אליו. אם הקריאה ל-explore עם צומת המקור V הראה לפני הקריאה ל-explore עם צומת המקור W, אז U1 יזכה לביקור במסגרת הקריאה הנוכחית של explore עם צומת המקור V. אם לעומת זאת, קראנו ל-explore עם צומת המקור V אחרי שכבר קראנו ל-explore עם צומת המקור W, אז כאשר נקרא ל-explore עם V, הצומת U1 יהיה כבר מסומן כצומת שביקרנו בו. בכל מקרה, ברגע שבוצעה קריאה explore של G עם U1, אז על פי הנחת האינדוקציה, אנו מסיקים שעד לתום הקריאה של explore G U1, הצומת U יזכה לביקור, כי המסלול מ-U1 אליו אורכו K-1. אם קריאה ל-explore G U1 בוצעה במהלך הריצה של explore GV, אנו יודעים ש-explore G U1 תסתיים לפני ש-explore GV תסתיים, ולכן U יסומן כצומת שביקרו בו עד לתום הריצה של explore GV. אם לעומת זאת, explore G U1 נקראה בשלב מוקדם יותר, אז היא הסתיימה עוד לפני ש-explore GV החלה, ולכן כמובן שגם פה נכון יהיה ש-U יסומן כצומת שביקרו בו עד לסיום explore GV. לגבי החלק השני של הטענה, אז כמובן שלאחר שכל הצמתים עליהם יש מסלול מביא יזכו לביקור, אז הפונקציה explore GV תסיים את ריצתה, משום שהפונקציה עוברת באופן רקורסיבי רק על צמתים עליהם ניתן להגיע מביא, והיא מדלגת על כאלה שכבר ביקרו בהם. מה שהיה להוכיח? כעת נסו לבדוק אם הבנתם את העניין. הסתכלו בגרף הזה. נניח שנקרא לפונקציה explore עם גרף זה בצומת המקור 9. אילו צמתים יהיו מסומנים ככאלה שביקרו בהם בתום הקריאה הזו? חישבו על זה קצת, ואז המשיכו את הצפייה בסרטון בכדי לגלות את התשובה.
אם כן, הרצה של אקספלור המתחילה בצומת 9 תסתיים בכך שכל הצמתים ברכיב הכשיר היטב בו נמצא הצומת 9 יהיו מסומנים כ-visited. במקרה שלפנינו מדובר בצמתים 8, 9, 10, 11, 12, 13. אף צומת אחר לא יהיה מסומן משום שהרכיב הכשיר של 9 הוא בור בגרף העל המתאים. במילה בור, sink באנגלית, אנו מתכוונים לכך שזהו רכיב כשירות ממנו אי אפשר להיחלץ ולצאת לאף רכיב אחר. כעת נסו לענות על אותה שאלה, רק שהפעם צומת המקור הוא 6. כלומר, אילו צמתים יהיו מסומנים ככאלה שביקרו בהם בתום קריאה לאקספלור על גרף זה עם צומת המקור 6. אם כן, הצמתים שיהיו מסומנים בתום ריצה זו יהיו הצמתים באותו רכיב כשירות של 6, שהם 2 ו-6, וגם הצמתים בכל רכיבי הקשירות עליהם ניתן להגיע מהרכיב הקשיר של 6. אלו הם הצומת 5, שמהווה רכיב קשירות בפני עצמו, הצמתים 3, 4 ו-7, שהם רכיב קשירות נוסף, והצמתים 8, 9, 10, 11, 12, 13, שהם רכיב קשירות נוסף. גרף העל מספק לנו תמונה תמציתית, ממנה קל לראות את הצמתים שתכסה הרצה של הפונקציה אקספלור לכל צומת מקור ממנו תתחיל ההרצה. כעת בואו וענו על שאלת הבנה בנוגע למה שדיברנו בסרטון זה. לאחר מכן צפו בסרטון הבא שבו נמשיך את הדיון שלנו בדבר פירוק גרף מכוון נתון לרכיבי הקשירות שלו.